Voici le Ashrei. Ashrei Yoshve Betecha Odi Halelu Chasela Ashrei Ha'am Shekachalo Ashrei Ha'am She'Adonai Elohav Teila LeDavid Aromim Cha Elohai HaMelech Vavarecha Shimcha Le'olam Va'ed Bechol Yom Avarecheka Vahalela Shimcha Le'olam Va'ed Gadol Adonai U'mehulal Me'ot Velir Dulato En Heker Dor Le Dor Yeshabach Ma'asecha וגבורותיך יגידו, הדר כבוד הודיך, ודברי נפלאותיך אסיחה, ועזוז נורותיך יאמרו, וגדולתיך אספרנה, זכר רב טובך יביעו. וצדקתך ירננו, חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד, טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו, יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו, להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך, מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור, סומך אדוני לכל הנופלים. וזוקף לכל הכפופים, עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו, פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני, לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת, רצון יראיו יעשה, ואת שבעתם ישמע ויושיעם, שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד, תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר, שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יא, מעתה ועד עולם, הללויה.